commemorate all the soldiers and people that were killed during the years of Israel and wars. We would like to reach the 5 minutes now on this flight. Read something and do 1 minute of silence to remember all those people who died for our country Israel. We read that in the Hebrew, as we explained it before. Thank you for understanding and cooperation. תראותינו באוויר כל מספר דקות נעמדו כל המדינה שתי דקות דומיה רצוננו לכבד את כל הנופלים במערכות ישראל ובגבולות האיבה גם כאן בטיסה מזמינים את המגינים בכך לכבד את הנופלים בקימה נזכור כל עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים חיילי צבא הגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל וכל אלו שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור יזכור ישראל והתברך בזרעו ויאבד על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור דקה דומיה